העניינים? מה העניינים? שלום. מה אנחנו עושים פה? אמהות ובנות. אני עוסקת במערכות יחסים של נשים גדולות ונשים קצת יותר קטנות, כן, אבל מתבגרות. אוקיי. ומה שעשינו בעצם זה תרגיל בתקשורת. איך אנחנו נותנים הוראות ועד כמה אנחנו קשובים. מה אנחנו בדיוק רואים פה? צריכה להנחות אותה, בלי להגיד את המילה בית. להגיד לה, תעשי משולש, עד שזה יצא, מה שאני רואה התקשורת. התקשורת. אוקיי, יפה. את מוכנה בבקשה לתלות כביסה? כן, אוקיי. כשאני מגיעה לראות איך שירה שלי תלתה כביסה, אני אומרת לה, סליחה שירה, ככה תולים כביסה? אמא, תני הוראות מדויקות, אני מבטיחה שאני אדע. אתה פתאום שם לב למה אתה אומר ואיך אתה אומר. נכון, יפה. נכון. עכשיו, יש לי רק שאלה אחת. תראי, אני אבא לילדה בת 3. אוקיי, את מדברת על קשר אימא-בת. נכון. מה מיוחד דווקא בקשר הזה? זה האימא, במרכאות, האימא של כל מערכת יחסים. אוקיי. מערכת היחסים הזאת משקפת לאימא, לאישה, מעמידה אותה פנים אל פנים מול הבבואה שלה. איך היא מתקשרת, איך היא נוהגת. הרבה מאוד מהאימהות מדווחות, הן מנסות לשפר את הדברים שהם לא עשו עד היום, או לתקן באמצעות או דרך הבת. הן גם יותר מזה, הן מוכנות ללכת בצעדים במקום הבת, ושהבת לא תיפול לכל מיני מאמורות, בת מתבגרת. לפעמים גם יש אי-הבנות, כמובן. יש הרבה אי-הבנות, יש השאלה אם אפשר לדבר עליהן. מה שאנחנו בעצם מנסים זה ליצור קשר. קשר שתוביל לתקשורת אחרת. וזה דרך אומנות דווקא. הרבה מאוד דרך אומנות, כן. למה? כי אומנות בעצם פורצת את הרציונל, את השכל, את זה שאנחנו הרבה פעמים מעוכבים רגשית. אז בעצם דרך המרחב הזה את מאפשרת את הפתיחות. אנחנו פותחים את הרגש, כן. מקסים. הם גם קל הרבה יותר לספר על חוויות דרך פעילות משותפת. דוגמה נוספת שאני יכולה לתת לכם היא, יש כאן, רואים אותו דבר, זה קלפים מטאפוריים שאפשר לדבר עליהם כל דבר, כי אם אני אראה לכם קלף, גם לכם יש איזשהו עידוד פנימי שיגיד, וואו, אני מתחבר לליצן, לאיש, לבטן. ילדה שבעצם לקחה את הקלף ורצתה לספר לי שפעם היא הייתה ליצן צוחק והיום היא ליצן עצוב. ושאלתי אותה, איך זה קרה? אז היא אומרת, עברנו דירה, ההורים שלי החליטו לעבור מנתניה לכפר סבא ואני ליצן עצוב. בהחלט עצוב. למעשה מנתניה לכפר סבא. נכון, אבל זו פעם ראשונה, יש מייקל, שם ים. שהאימא בעצם קלטה, כי כל הזמן הבת אמרה, בסדר, אני לא אפריע לכם בתוכניות, אתם רוצים לעבור לבית יותר טוב, חינוך. למעשה היא אמרה לאימא, אני כך מרגישה. ירדו הקליפות. כן, ועד היום היא לא אמרה את זה. אני חושבת שזה בעצם פותח, והסדנות מתחילות בגיל בנות מצווה, כי אז המתבגרת בעצם משקפת לאמא ומתחילות מערכת יחסים שהיא שונה. מה גילית בעצם בתוך התהליך? הדברים שבאמת אנחנו לא מגיעים אליהם ביום-יום, לא יעזור כמה שעות יש לנו ביחד ויש לנו. והנה, ולראיה, הייתי בטוחה שהתקשורת בינינו מאוד טובה. אפשר לפתח את זה, אני חושבת, בלי סוף את העניין של התקשורת. אני חושבת שאנחנו חיים היום באיזשהו מרוץ שכל דבר שאפשר להוסיף לקשר הזה של אחת על אחת, הוא רק ברכה, ממש ברכה. אני טוענת שכך מתחילים קשר נכון יותר. יש לי ילדים מתבגרים, גדולים. אני חושבת שדרך הקשר שיצרתי, אני גם יכולה להגיד, לא לוקחים את האוטו בשעה מסוימת. אני חושבת שקל לי יותר להעמיד גבולות. הם מבינים מאיפה נובעים הגבולות שלי. במרכאות כפולות אנחנו מאפסנים את הילדים שלנו לאורך הרבה, בשנים הראשונות בטח. מטפלות טובות, אנחנו מוצאים גם סידורים מצוינים, אבל אין לנו זמן לקשר שבעצם יוצרת תקשורת שהיא אחרת. הולכים לפי צ'קליסט ולא עושים העמקה של התקשורת. לא עושים. למי שלא יכול להגיע לסדנה, איזשהו טיפ? מה שאני יכולה להמליץ זה ליצור סיטואציה שיש לי שעת איכות עם הבת שלי. לא קניות, לא תן וכך. ליצור סיטואציה שאני לבד עם הבת או עם הבן. אני עושה פוס מהחיים ואני הולכת רק איתם. דייט. יוצרת דייט, זוגי. דייט זוגי. עכשיו, אפשר ללכת להצגה ביחד, אבל להיות אחד על אחד. לסגור את הפלאפון, את הנייד, הילדים מאוד סובלים מהדיבור הבלתי פוסק, גם של עצמם וגם של ההורים שלהם. להיות נטו עם הילד שלך, להכיר אותו ממקום אחר. למצוא אמצעים שהם אחרים, לבלות איתו נכון. זה שילד בגיל ההתבגרות סוגר את הדלת, האמירה היא לא רוצה שלא ייכנסו אליו לחדר. להפך, הוא מבקש, אבל אנחנו כהורים לא תמיד פותחים את הדלת. צריך לדבר על הכל. זה המסר. תחייה, תודה רבה על התובנות המחכימות. תודה רבה. תודה רבה לך. הצלחה בגידול הילדים שנמצאים ושעוד בדרך. בוא נתקשר לאמא ואבא.